שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את התניא היומי ליום כ"ד אייר, שנה פשוטה, הוא מתחיל בעמוד 142, שורה עשירית מלמעלה, באמצע פרק נ"א עד סוף העמוד. תחילת הפרק, אדמור הזקן הולך להסביר לנו מה הכוונה שכינה, שכינה ששורה. יש כל מיני סוגי המשכת השכינה. לכאורה, עלית אתה פנוי מיני, הקדוש הוא נמצא בכל מקום, אז מה הכוונה שיש שכינה בקודש הקודשים, בקודש, באולם, בהיכל, בירושלים, בתי כנסת, עשרה מישראל? מה הכוונה שיש, מה הכוונה בשכינה ובהשראת השכינה וההבדלים ביניהם? איפה זה נובע? אז אדמור זה כן נתנו את המשל של הנשמה שבגוף. אז אנחנו רואים שהנשמה בגוף, המשל הזה, מאוד מעניין, כי מבשרי חזה אלוקה, זה לא רק שאנחנו לומדים את הנפש שמתפקדת אצלנו בגוף, אלא כתוצאה מזה אנחנו לומדים ממש גם איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אז המשל הוא כזה שבעצם הנשמה נמצאת בגוף בשני אופנים. מתפשטת בגוף או מתפקדת בגוף בשני אופנים. אופן ראשון שבעצם היא מחיה את הנשמה, מחיה את הגוף בשווה. זאת אומרת, הנשמה נמצאת בכל הגוף בשווה, והיא בעצם מקיימת את הגוף שיהיה חי. מחיה את הגוף שיהיה חי. חי כפשוטו. אז הנשמה בעצם נמצאת באוזן, כמו שהיא נמצאת ברגל, כמו שהיא נמצאת בלב, כמו שהיא נמצאת במוח. היא בעצם גורמת שהגוף הזה לא יהיה גוף מת, אלא יהיה גוף חי. אז האוזן חיה בדיוק כמו הרגל, והרגל חי בדיוק כמו המוח. ומילא הנשמה נמצאת שם באופן שווה. מצד אחד, מצד שני אנחנו רואים שלכל איבר ואיבר יש לו את התכונה השונה שלו, את המזג המתאים לו, זה העיניים לראות, האוזן לשמוע, הפה לדבר, הרגליים לעשות, הרגליים ללכת. זאת אומרת שפה מסביר אדמור זה כן, שבעצם יש מה שנקרא שהנשמה מתגלה בתוך אותו איבר, לפי הכוחות שלה. זאת אומרת שבנשמה יש תרייג מיני כוחות, תרייג הכוחות האלה כלולים בה באלם, היא הנשמה עצמה מצד עצמה, היא אחדות פשוטה, היא כוח, היא עצם רוחני אחד, בלתי מתחלק, בלתי מורכב. אבל ההערה של הנשמה, וזה חידוש שבעצם אנחנו מגלים פה בפרק הזה, ההערה של הנשמה, ההתגלות שלה, היא שונה מעבר לעבר. וכל איבר מגלה, מקבל התגלות שונה של הנשמה. וכאן אנחנו מגיעים בעצם לתניא של היום. אומר אדמור הזקן ככה, והנה על המשכת כל התרי"ג מיני כוחות וחיות, מעלם הנשמה אל הגוף להחיותו, עליה אמרו שעיקר משכנה והשראתה של המשכה זו וגילוי זה, הוא כולו במוחין שבראש. זאת אומרת, פה אדמור הזקן מתחיל לדבר, שימו לב שהוא מדבר בנושא של משכן, והשראה כמו המשכן, של משכן שבירושלים, והשראה כמו השראת השכינה. אומר אדמור הזקן שבעצם על אותם כוחות שמתפשטים בגוף, אותם הערת הכוחות מהנשמה, הערה של הנשמה, זה לא עצם הנשמה, הערה של הנשמה האלה, בתוך הנשמה יש תריית כוחות נעלמים. רק כאשר הנשמה מתלבשת בגוף, ואז היא מתלבשת בגוף שיש לו רמח איברים ושסה גידים, אז לכל איבר ואיבר מקבל את הכוח שנמצא באלם בנשמה. זה נקרא התפשטות של הנשמה. אומר אדמור זה כן, על ההתפשטות הזאת, רק על ההערה הזאת שהולכת מתפשטת, אומרים שהעיקר שלה הוא במוח שבראש. כי מצד החיות, כל הגוף שווה. מצד החיים, כפשוטם, כל הגוף שווה. מצד המשכת הכוחות מהנשמה, אז קודם כל, העיקר, ההמשכה, היא נמצאת במוח שבראש. ולכן, המוח שבראש, המוחים שבראש, מוחים זה כוונה חוכמה בינה ודעת, הם מקבלים תחילה הכוח והחיות הראוי להם לפי מסגם בתכונותם, שהם חוכמה בינה ודעת וכוח המחשבה, וכל השייך למוחים. אז יש לנו שני דברים, אנחנו נבין את המשל, אז אנחנו נבין את הממשל, ובטח אתם כבר מבינים שבעצם הכוונה במוח למקדש. אז בואו נבין קודם כל את המשל כמו שצריך. המוח, המוחים שבראש, המוח שבראש, מקבל בעצם א', את עיקר גילוי הנשמה,
הכוונה התפשטות הערה ממנה, לא העצם. הגילוי, זה גילוי שלה, זה לא גילוי של העצם שלה, זה גילוי כוחות שלה. אז הוא מקבל את עיקר הגילוי, זה אחד, ודבר שני, ראשון, זה דבר ראשון, דבר שני, הוא מקבל ראשון, גם כן, את הכוח והחיות של כל האיברים. ולא זה בלבד, אלא גם כללות, כל המשכת החיות לשאר האיברים, גם כן כלולה ומלובשת במוחים שבראש, ושם הוא עיקרה ושורשה של המשכה הזו, בחינת הגילוי, האור והחיות של כל הנשמה כולה. אולי נסדר את זה בעצם בשלושה אופנים. דבר ראשון, המוח מקבל ראשון את החיות שלו, את המוחים. דבר שני, הוא מקבל גם את כללות חיות הנשמה, כן? גם כשל כל הכוחות, גם כממנו. דבר שלישי, בעצם, הוא מקבל גם כן, הוא ראשון, ממנו מתחיל עיקר הגילוי של הכוחות של הנשמה. ומשם מתפשט את הערה לשאר כל האיברים. זאת אומרת, זה כאילו אנחנו באים ואומרים, אוקיי, יש לנו את הנשמה, הגילוי שלה מתחיל במוח, עיקר הגילוי שלה נמצא במוח, ומהמוח הוא מתפשט לכל האיברים. מה עיקר הגילוי של הנשמה במוח? זה המוחין, חוכמה בינה ודעת, מה שנקרא הדרגה הגבוהה ביותר של הנשמה, מתגלה במוח שבראש. ומהמוח הוא מתפשט לכל האיברים, ומשם מתפשטת הערה לשאר כל האיברים, מקבל כל אחד כוח וחיות הראוי לו, כפי מסגור בתכונותו. כוח הראייה מתגלה בעין. מאיפה הוא קיבל את זה? מהמוח שבראש. וכוח שמיעה מתגלה באוזן. מאיפה הוא קיבל את זה? מהמוח שבראש. המוח שבראש קיבל את זה מהנשמה. כל הכוחות מתפשטים מהמוח. כאן נודע כי שם הוא עיקר משכן הנשמה כולה, מבחינת גילוי שנגלית שם כללות החיות המתפשט ממנה. זאת אומרת, עוד הפעם, עיקר גילוי נשמה, באיבר הכי משוכלל שבעצם בגוף, זה נקרא המוח שבראש, המוחין שבראש. משם הוא מתפשט. זאת אומרת, המוח שבראש הופך להיות כאילו כמו שמש, הוא מאיר משם לכל האיברים שנמצאים בגוף. רק כוחותיה שכללות החיות מאירים מתפשטים משם לכל איברי הגוף, כי דמיון האור המתפשט הוא מאיר מהשמש לחדרי חדרים, ואפילו הלב מקבל מהמוח, ולכן המוח שליט עליו בתולדתו כנל. זה, יש פה קטע הדגשה מאוד חשובה. למה? כי בחסידות שאנחנו מדברים על התפשטות אלוקות או גילוי, אנחנו מדברים בלשון אור. יש אפשרות אחרת שהמקובלים קראו לזה בשם שפע. מה ההבדל בין שפע לאור? שפע זה כאילו אתה לקחת חתיכה מהמשפיע. שהמשפיע, משפיע שפע, אז זה כאילו לקחת ממנו חתיכה. לדוגמה, שיש מים, והמים שופעים, ואני לוקח משהו מהמים, אז בעצם לקחתי, החסרתי משהו מהמים, חסר משהו עכשיו אצל המשפיע, בנהר חסר מים. אבל יש שמש שמהירה, אם אני נהנה לאורה, ועוד מיליון איש נהנים לאורה, או כל העולם כולו נהנה לאורה, בעצם האור לא גורע כלום במאור. זה שיותר נהנים מהאור שלה, בשמש של עצמה זה לא מהווה שום שינוי. לכן שימו לב שיש דגש, למה אנחנו משתמשים בגילוי אלוקות או בגילוי של נשמה ללשון אור. לשון אור, כי הכוונה שבעצם זה שאני מקבל יותר או מקבל פחות, לא מהווה שום שינוי במשפיע. באים ואומרים שבעצם כוחות הנשמה שמלובשים בכל האיברים, זה עדיין המשל, מקבלים את ההשפעה שלהם בעצם מהמוח שבראש, כמו שהשמש מהירה, לכל העולם, אפילו חדרי חדרים, כן? ככה המוח שבראש, הכוחות של הנשמה מהירים דרך המוח שבראש. זה המשל. אז אם נסכם את המשל, הנשמה מחיית הגוף בשני אופנים, אופן אחד חיות שמגיעה לכל איבר ואיבר, שמחיה אותו, פשוט שהוא לא יהיה איבר מת, זה שווה בכל האיברים. אופן שני, שהערת הכוחות שלה, לא עצם הנשמה, מגיע לכל איבר ואיבר, בזכו ותכונתו. וכל איבר מקבל השפעה אחרת, וההשפעה הזאת של כוחות הנשמה, של הערת הנשמה, מתחילה במוח שבראש, היא קרה במוח שבראש, ומשם מתפשטת. מה הנמשל? אומר אדמור זה כן ככה. ככה ממש על דרך משל. אין סוף ברוך הוא, ממלא כל על מלאכי אותם. הקדוש הוא נמצא בכל עולם בדיוק במידה שווה. מצד שני, בכל עולם יש ברואים לאין קץ ותכלית, ריבו רבבות מיני מדרגות, מלאכים ונשמות וכו', כן, ריבוי עולמות, אין לו קץ וגבול, גבוה על גבוה וכו'.
אז יש לכאורה ריבוי דרגות. אז מצד אחד, כל העולם, כל מקום, לתתר פנים מן, הקדוש הוא נמצא בכל מקום, ומצד שני, אתה רואה שיש הבדל בין מקום למקום, בין דרגה לדרגה, בין בחינה לבחינה. אז אומר אדמור זקן ככה, בדיוק כמו הנשמה שמלבשת בגוף. הנה מהותו ועצמותו של עצם ברוך הוא שווה בעליונים ותחתונים. בדיוק כמו שהנשמה מחיה את הגוף באופן שווה, כמשל הנשמה נזכר לעיל. כמו שכתבו התיקונים, בתיקונים, דיו סטימו דכל סטימין. פירוש באפילו על מין סטימין דלעילה הוא סתום נעלם בתוכן, כמו שהוא סתום ונעלם בתחתונים. כי לד מחשבה תפיסה בי כלל, לא משנה איזה עולם, איזה מציאות, מול הקדוש ברוך הוא, הוא לא תופס מקום. והוא לא תופס גם את הקדוש ברוך הוא. ואי אפשר לבוא ולהגיד שהוא יותר קרוב אל הקדוש ברוך הוא. זה שהקדוש נמצא בכל העולמות בשווה, וכל העולמות הוא קיים לכאפס מול הקדוש ברוך הוא. אפילו בעולמות עליונים נמצא כמו שמצוי שם, כך נמצא בתחתונים ממש. כמו הנשמה שנמצאת באצבע הקטנה שברגל, בדיוק כמו שנמצאת במוח שבראש. אז איך יש הבדלים באיברים? אז איך יש הבדלים בין העולמות? ההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים הוא מצד המשכת החיות, אשר אין סוד ברוך הוא ממשיך ומאיר, מבחינת גילוי אליהם. כמו שהנשמה מתגלה באיבר אחר, בצורה אחרת, זה הגילוי שלה, זה לא היא, זה רק מה שמתגלה ממנה. אומר אותו דבר, הקדוש ברוך הוא, איך הוא מתגלה בכל עולם ועולם, מפה נוצרים ההבדלים. מצד קיום העולם, מצאות הקדוש ברוך הוא, הקדוש הוא נמצא בכל עולם בשווה. איך הקדוש הוא מתגלה? אז בעולמות עליונים הקדוש הוא מתגלה יותר, בעולמות תחתונים הקדוש הוא מתגלה פחות. זה מה שאומר אדמור זקן, וההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים, מצד המשכת החיות, אשר אין סוד ברוך הוא ממשיך ומאיר, מבחינת גילוי מהאליהם. זה שאחד מהטעמים שההשפעה והמשכת החיות מכונה בשם אור על דרך משל. גילוי. להחיות העולמות והברואים שבהם שהעולמות העליונים מקבלים, מבחינת גילוי קצת יותר מהתחתונים, כל הברואים שבהם מקבלים כל אחד כפי כוחו ותכונתו, שהיא תכונת בחינת המשכה הפרטית, אשר אין סוד ברוך הוא ממשיך ומאיר לו. והתחתונים, אפילו הרוחניים, אינם מקבלים מבחינת גילוי כל כך רק בלובשים רבים, שאין סוד ברוך הוא מלביש בהם בחיות והאור, שממשיך ומאיר להם להחיותם. אם זה היה הצורה הנכונה להסבר, לדוגמה, היינו מביאים את המשל הזה שיש לנו חלונות ויטראז'. מה זה ויטראז'? שיש לנו חלונות צבעונים. ויש אור שעובר בצבע אדום, אור שעובר בצבע ירוק, אור שעובר בצבע כחול. אז נגיד שחדר אחד נכנס אור כחול, חדר נכנס אור אדום, וחדר נכנס אור ירוק. האור שנכנס הוא אותו אור, לכאורה. רק פה הוא מתגלה בצבע הכחול, פה הוא מתגלה בצבע אדום, פה הוא מתגלה בצבע הירוק. אבל זה אותו אור. אומר בעצם, המשל לא כל כך מתאים, כי פה בעצם במשל הצבע משנה, מעביר רק את הקטע האדום של האור. בעצם אנחנו מתכוונים שבכל מקום בעולם יש שינוי בדרגת האלוקות שבו, זה לא מצד עצם האור שמהווה או מקיים את הדבר הזה, אלא מצד גילוי, כמה האור הזה מתגלה. הוא יכול להיות פה באותה מידה. כמה מתגלה מהקדוש ברוך הוא, מאותו אור מתגלה באותו מקום, באותו עולם. אז העליונים מתגלה יותר, התחתונים מתגלה פחות. ויכול להיות כזה מצב שיש כל כך הרבה לבושים, עד כדי כך שבכלל אין שום גילוי. אנחנו רואים שהעולם קיים, אבל אנחנו לא מבינים ולא מרגישים שבעצם יש פה גילוי אלוקות. וכל כך עצמו וגברו הלבושים אשר אין סוף ברוך הוא מלביש ומסתיר בהם האור והחיות, עד אשר ברא בעולם הזה החומרי והגשמי ממש, ומהווה ומחיה בחיות ואור, אשר ממשיך מאיר לאור, המלובש ומכוסה במסתר בתוך לבושים הרבים והעצומים, המעלמים ומסתירים האור והחיות, עד שאין נראה ונגלה שום אור וחיות, רק דברים חומריים וגשמיים נראים מתים. אז בעולמות עליונים, הגילוי של הקדוש ברוך הוא, האפקט הוא שאתה מרגיש, הנה זה גילוי אלוקות. אתה מרגיש בדבר שיש לו חיבור לאלוקות. אתה רואה עליו שזה סוג של התבטאות, גילוי של אלוקות, בדרגה מסוימת, דרגה נמוכה, אבל אתה רואה מיד שבעצם זה גילוי של משהו. אבל העולם הזה כל כך, יש בו כל כך הרבה צמצומים, כל כך לבושים שמסתירים את האור והחיות, עד כדי כך שכאשר משהו מתגלה, אתה לא נראה עליו שזה בעצם, יש פה גילוי אלוקות. זה נראה מת, זה נראה כאילו אין לו שום חיות. דומם, אין לו שום חיות. אבן, אין לו שום חיות. בעצם יש לו חיות אלוקית, אבל היא כל כך נעלמת, שבעצם אתה לא מרגיש שהדבר הזה חי, הדבר הזה קיים, הדבר הזה יש לו אלוקות. רוחניות אלוקות בתוכו. אך בתוכם יש אור,
וחיות המעבר את המעין ליש תמיד, שלחזרו להיות עין ואפס כשהיו. ואור זה הוא מנסו ברוך הוא. רק שנתלבש בלבושים רבים, עד כדי כך שאתה לא בכלל לא מזהה שיש. כמו שכתוב בעץ חיים, שאור וחיות כדור הארץ החומרי הנראה לעיני בשר, וממלכות דמלכות דעשייה, ובתוכה מלכות דהיצירה, שבתוך כולם עשר ספרות דהצילות, ברוכדות במצילם, אין סוף ברוך. אם אנחנו נפשפש בתוכו, אז אנחנו רואה באמת שיש לו חיות מועטת ביותר, שיכולה להיות מוסתרת ולא להתגלות בתוך אותו אבן. אבל בעצם החיות הזאת היא רק, זה רק דרגת הגילוי הנמוכה. בתוך תוכו מתלבש אין סוף ברוך הוא, רק הוא לא מתגלה. זה נקרא מלובש, הכוונה שהוא לובש אלם ואסתר, וכך הוא מתבטא בעולם. זה יוצר את ההבדל בין הדומם, צומח, חי, מדבר, עולם הזה הגשמי, גן עדן התחתון, גן עדן העליון, עולמות האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל הדרגות האלה, מלאכים ונשמות, כל הדרגות האלה, עשר ספירות, כל הדרגות האלה בעצם, זה סוג של התגלות של הקדוש ברוך הוא. מצד העצם, מצד המציאות, האור של הקדוש נמצא בשווה בכולם. כמה מתגלה, זה בעצם יוצר את ההבדל בין מקום למקום, בין עולם לעולם. מזה אנחנו תכף נוכל להמשיך, נבין בפרק של מחר, בהמשך של מחר, בעצם מה יוצר גם את ההבדלים בעצם בקדושה ששורה בעולם.